חז"ל אומרים, דבר ביתו מה טוב, ועיקר הכוונה של חז"ל זה שבתוך החג לומדים את ענייני החג. זה דבר ביתו מה טוב. בעזרת השם, קצת נתבונן בעומק הדבר על המהות של המלחמות שהיה לחשמונאים עם היוונים. כתוב, הרבה צדיקים כותבים שאף על פי שמלכות יוון באותה תקופה הייתה מעצמה ששלטה כמעט על כל העולם. אבל מאז ועד היום המלכות, הכוח של יוון כמעצמה התבטל. אבל הכוח של התומה וכל הבירורים הרוחניים, שזה היה מלחמה גדולה מאוד בין הקדושה לבין התומה, שהיה המלחמות של החשמונאים עם היוונים, זה לא התבטל. ולא רק שזה לא התבטל, זה עד היום. זה עד היום, והיום עוד, כמו שנראה בהמשך, זה הרבה פעמים יותר בתוקף ממה שזה היה כבר גם בתקופת החשמונאים. המלחמות, כל הסיפור של החשמונאים והיוונים זה סיפור היסטורי אמיתי, שהיה באמצע תקופת בית המקדש השני, בערך לפני 2100 שנים. ובמשך 200 שנה יוון שלטה כמעט על כל העולם. כל המציאות של המלחמות, הן לא היו רק מלחמות גשמיות, אלא הן היו מלחמות רוחניות כוללות מאוד. כי יוון הייתה כלולה, היה ביוון, מסיבות מאוד עמוקות בהיסטוריה ובכל ההתפתחות של עם ישראל, הייתה סיבה שביוון הייתה כלולה מכל כוחות התומה. ולכן המלחמה עם היוונים, זה לא הייתה עוד מלחמה אחת, כי עם ישראל עבר הרבה מאוד מלחמות במשך ההיסטוריה, ואף על פי כן, מהמלחמות האלה לא נעשה חג ולא נעשה מציאות שאנחנו זוכרים את זה כל שנה ושנה. וזה שאנחנו, זה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את החג הזה, וכל שנה אנחנו זוכרים ומודים לקדוש ברוך הוא על הניצחונות, כמו שכתוב בתפילה, ומסר את הרבים ביד מעטים, וגיבורים ביד חלשים, וכן הלאה. אז כל זה, יש לזה סיבות רוחניות מאוד עמוקות. עכשיו, כדי להבין קצת מה היה העניין של יוון, אנחנו נגיד הקדמה קצרה, שמתוכה קצת נתבונן ונבין מה עומק העניין של כוחות התאומה של יוון, שלמעשה מלווים אותנו עד היום. כי כל התרבות המערבית, כל מנהגי המערב, הבסיס, היסוד שלהם, השורש והצמיחה שלהם זה מיוון. יוון זה השורש של כל התרבות המערבית שאנחנו חיים בתוכה. אפשר לראות את זה, עוד מעט אנחנו נראה בעומק של הדברים, אבל אפשר לראות את זה מהמושגים שאנחנו משתמשים בחיי היום-יום שלנו, שבסם מקורם ביוון, בתרבות יוון הקדומה. לדוגמה, המושג שכמעט כל העולם משתגע כשזה קורה, אולימפיאדה. אולימפיאדה זה מילה יוונית עתיקה, זה כבר היה ביוון העתיקה. התחרויות, מי רץ יותר מהר, מי קופץ יותר מהר, וכן הלאה, זה למעשה כבר ביוון היה הדבר הזה. המושג שנקרא אקדמיה, לימודים גבוהים, המוסד ללימודים גבוהים אקדמיה. וכל זה, זה מושגים יווניים קדומים. זה שנשאר אצלנו במציאות שלנו המושגים האלה, זה בא ללמד אותנו, כמובן שהמילה הידועה ביותר, שכמעט כולם חושבים שקיבלנו אותה בהר סיני את המילה הזאת, ולא יודעים שזה מילה יוונית, זה ספורט. ספורט זה ספרטה. הזכרנו, כמדומני שהזכרנו את זה שבוע שעבר. אז הספורט זה מילה יוונית. יתר על כן, לא רק שזה מילה יוונית, גם ספרטה זה היה מחוז ביוון. למה הם קראו למחוז הזה ספרטה? על שם אליל. אז מה כל הספורטאים זה נקראים על שם איזה אליל יווני קדום. אז היוון הייתה, מסיבות עמוקות, יוון הייתה כלולה מכל הכוחות של התאומה, ולכן כמו שאמרנו, החג של חנוכה זה חג מאוד מאוד מהותי. בהמשך קצת נדבר על זה יותר בעומקם של הדברים. אבל כדי להבין את זה, נגיד הקדמה קצרה, שמתוכה נבין את כל העניין של יוון. ידוע שאנחנו יודעים, והרבה פעמים הזכרנו את זה, וזה כתוב הרבה בספרים, שהקדוש ברוך הוא ברא הרבה דרכים להתחבר ולהתקשר איתו. והדרכים האלה, זה דרכים שהם בנויים בצורה הדרגתית. זאת אומרת, יש שלב אחרי שלב. יש שם כללי להתקרבות ולהתחברות של האדם עם הקדוש ברוך הוא, יש לזה שם כללי, שזה נקרא בספרי הקבלה והחסידות,
נפש, רוח, נשמה. נפש, רוח, נשמה, למעשה זה מושגים של הערה רוחנית שהאדם מקבל בתוכו, שאדם מרגיש בתוכו. לפעמים אנחנו מקבלים הערה מצד נפש, לפעמים מקבלים הערה מצד רוח, לפעמים אנחנו מקבלים הערה פנימית מצד הנשמה. השלוש בחינות האלה שנקראים נפש, רוח, נשמה, אומנם זה הערה רוחנית. אבל מה העניין ההערה הזאת? דרך ההערה הזאת אנחנו יכולים פה, במציאות שלנו, בעולם הזה, בתוך המציאות שבה אנחנו נמצאים, להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. ובכלליות זה שלוש מדרגות. אומנם כל מדרגה, יש מדרגה שנקראת נפש, התחברות עם הקדוש ברוך הוא במדרגה שנקראת נפש, שזוכים, עולים למדרגה יותר גבוהה שנקראת רוח, ועוד יותר גבוהה זה נשמה. צדיקים יחידים בדורות זכו למדרגות עוד יותר גבוהות, שנקראות חיה ויחידה. אבל רוב העולם, רוב העולם, והלוואי שאנחנו נזכה לעסוק בזה, אנחנו עוסקים בנפש, רוח, נשמה. אז זה שלוש מדרגות, שזה שלוש מדרגות של הערה רוחנית, שמשמעותם והגילוי שלהם בתוכנו, זה דרכים ומדרגות של התקרבות לקדוש ברוך הוא. מהם השלוש מדרגות האלה? כמובן, שאנחנו, כל מה שאנחנו מדברים זה בצורה מאוד מאוד כללית. באופן פרטי זה מתחלק לאין ספור פרטים. בתוך הנפש יש אין סוף מדרגות ואין סוף, אין ספור בחינות של הנפש עצמה. אחר כך אותו דבר ברוח ובנשמה. אבל אנחנו נסתכל על זה בצורה כללית. להבין מה היסוד הכללי, מה זה נפש, מה זה רוח ומה זה נשמה. אז כמו שאמרנו, דבר ראשון, הנפש, רוח, נשמה זה נקרא הערה, שהקדוש ברוך הוא מאיר בתוכנו. מאיר בתוך האדם, ולפעמים אנחנו מרגישים בחינה כזאת, לפעמים בחינה כזאת, זה משתנה. הדבר הראשון זה נפש. אנחנו הולכים מלמטה למעלה. הדבר הראשון זה נפש. דוד המלך אומר בתהילים, צמאה לך נפשי. ויש בזה, דוד המלך לא סתם כתב מילים. כל מילה בתהילים זה עמקות גדולה מאוד. זה הרבה הרבה דברי תורה וחוכמות וסודות יש בכל מילה בתהילים. אז דוד המלך משתמש במושג צמאון, הוא משתמש במושג צמאון דווקא בעניין הנפש. כתוב בספרי הקבלה, שמה זה העניין של הצמאון? יש בתוכנו, בתוך כל אדם, בכל הבריאה כולה זה קיים, אבל אצל עם ישראל, אצל האדם היהודי, זה בעוצמות הרבה הרבה יותר גדולות. צמאה לך נפשי. יש בנפש, עוד משפט אחד, לפני שנתחיל עם זה, שבכל מדרגה ומדרגה כתוב, זה לעומת זה עשה אלוקים. פירוש הדבר, שיש צד, צד הטוב, צד הקדושה, אבל הקדוש ברוך הוא בשביל הבחירה, בשביל העבודה ובשביל הניסיון, עשה כנגד זה גם את הצד השני, שזה נקרא הצד של ההסתרה, של הטומאה, של הכוחות הלא טובים שיש בעולם. לכן בכל דבר ודבר יש צד של קדושה, כנגד זה יש את הצד השני, הצד של הטומאה. ופה הבירור שלנו, שם המלחמה שלנו, כי אם לא היה את הצד השני, לא היינו במלחמה ובעבודה. אבל הקדוש ברוך הוא רצה שיהיה מלחמה ועבודה בעולם הזה, לכן זה לעומת זה עשה אלוקים. אז במדרגת הנפש, כמו שאמרנו, דוד המלך אומר, צמא לך נפשי. מה פירוש הדבר? כתוב הרבה מאוד בספרים הקדושים, כתוב שהאדם מרגיש, לכל אדם יש בחינה של השתוקקות וצמאון. פירוש הדבר שלפעמים אנחנו מרגישים שיש לנו איזה חסרון פנימי, חסר לנו משהו, ואנחנו מרגישים את הרצון להשלים את החסרון הזה, לא בצורה מיושבת, אלא משהו פנימי, מאוד מאוד עוצמתי בתוכנו, דורש ומחפש את ההשלמה של החיסרון הזה. וזה הסוד של צמא לך נפשי. אדם שהוא צמא למים, אז כולנו יודעים שזו מציאות מאוד מאוד לא פשוטה. אדם חייב לקבל מים. וחז"ל אומרים שאחד מהאיסורים הכי גדולים בעולם זה צמאון. זה אפילו, זה איסורים יותר גדולים. כתוב בגמרא, זה איסורים יותר גדולים מאיסורי רעב. לכן דוד המלך משתמש במושג הזה שהצמאון זה היסוד והצורך הפנימי של הנפש. יש צד שהוא כולו קודש, זה נקרא הנפש האלוקית. צמא, זה מה שאומר דוד המלך. על הנפש האלוקית דוד המלך אומר צמא לך נפשי. יהודי, כל אדם יהודי הוא בבחינת משתוקק וצמא להתגלות הקדוש ברוך הוא. אנחנו זקוקים מאוד מאוד בעומק עומק הנפש שלנו, שהקדוש ברוך הוא יאיר את פניו אלינו, שאנחנו נרגיש את ההתחברות, את הקשר, זה נקרא הערת החסדים, שנקבל בתוכנו את האור של החסדים של הקדוש ברוך הוא. הצורך הזה הוא בבחינת אהבה שבקדושה. זה לא איזשהו צורך כללי, זה קיים, זה הרבה יותר עמוק.
זה נקרא העניין של התאווה. אנחנו מתאווים לגילוי של הקדוש ברוך הוא. כשאדם מרגיש את הצמאון, את הצורך לדברים שבקדושה, שזה בעיקר התחברות עם הקדוש ברוך הוא, עם התורה, עם עם ישראל, עם אהבת ישראל, עם המצוות, מעשים טובים, כשאנחנו מרגישים את הצמאון לכיוון הזה, זה נקרא הערת הנפש האלוקית שבתוכנו. אבל זה תמיד קיים. אבל אם אנחנו לא לוקחים את זה לצד הנפש האלוקית, זה מיד הולך לצד השני, שזה נקרא הנפש הבהמית. מה זה הנפש הבהמית? זה לעומת זה עשה אלוקים. כמו שהנפש האלוקית זה צמאון והשתוקקות לדברים שבקדושה, כך הנפש הבהמית זה צמאון והשתוקקות לתאוות העולם הזה. ואנחנו, בעוונותינו, כולנו יודעים, כשזה תוקף את האדם, אז צריך הרבה הרבה רחמי שמיים שננצל מזה. מדוע? כי התוקף של התאווה, של הצמאון, הוא מאוד מאוד חזק, הוא מאוד עוצמתי, אז אם זה לא הולך לצד הקדושה, אז זה מיד הולך לצד השני. וכולנו מכירים את זה שאדם יכול להשתגע, רק כדי להשיג את התאווה. כשאדם תוקף אותו הניסיון הזה, הנפש הבהמית, אז הוא יכול להפוך את כדור הארץ. הוא יכול ללכת בכל כדור הארץ לחפש איך משלימים את החסרון הזה, איך מגיעים לתאווה הזאת, ואנחנו יודעים שזה מאוד חזק בתוכנו. לכן הבירור של בחינת הנפש, זה, העבודה שלנו בעולם הזה, זה להתחבר עם הצד הטוב שבכל מדרגה. אז העצמה לך נפשי, צמא לך נפשי, זה תיקון הנפש. זה נקרא, זה התחברות עם הנפש האלוקית. בהמשך אנחנו נראה הלכה למעשה מה ההצעה במקום הזה. כיוון שכשעובר עלינו ניסיונות, ובפרט בדור שלנו, בדור שלנו זה עובר בתוקף גדול מאוד ובעוצמות מאוד גדולות, כשזה עובר בתוכנו, אז אנחנו צריכים עצות הלכה למעשה מה עושים, איך מתמודדים עם המקום הזה. כשהנפש הבהמית, שהתאוות של העולם הזה תוקפות אותנו, אנחנו צריכים לדעת מה עושים כנגד זה. כי זה מאוד מאוד לא פשוט. אדם יכול, אנחנו כולנו יודעים, שאדם יכול למסור, לכתוב ספרים, למסור שיחות, כמה זה לא טוב הנפש הבהמית, אבל ברגע שזה יתקוף אותו, והוא יכול מחפר אבון. שום דבר לא יעצור אותו. אדם, כל הספרים יעזרו לו עכשיו ללכת, הוא חכם, אם הוא כתב ספרים, הוא חכם. את כל החוכמה הזאת עכשיו הוא ייקח ללכת לחפש את הנפש הבהמית. אז העבודה שלנו זה, איך אנחנו זוכים להתחבר עם הנפש האלוקית, ולאט לאט לדחות החוצה, לדחות מתוכנו את הנפש הבהמית. זה נקרא בירור הטוב מן הרע. בירור הטוב מן הרע במדרגת הנפש. לאחר מכן, כמו שאמרנו, יש את המדרגה שהיא מעליה, היא נקראת רוח, מדרגת הרוח. הרוח זה כבר קצת יותר רוחני, מקום כבר יותר רוחני, ולכן גם הבירור הוא משתנה בין הנפש לרוח. כתוב, יש הרבה בחינות בהתגלות האור של הרוח בתוכנו, אבל עיקר, או על כל פנים, אחד הנקודות העיקריים ביותר בבירור של הרוח, זה הרוח דקדושה כנגד הרוח דקליפה או רוח דתומה. הרוח דקדושה זה, עיקר הערת הרוח זה גבורות. זה מה שאדם מרגיש שיש בתוכו גבורות. גבורות זה כוח הנפש. זה כוחות בתוך הנפש שלנו, זה נקרא הערת הגבורות. הגבורות שבקדושה או הרוח שבקדושה, זה מה שכתוב בפרקי אבות, חז"ל אומרים, איזהו הגיבור הכובש את יצרו. כשאנחנו זוכים לקחת את הגבורות, להשתמש בגבורות למלחמת היצר, זה נקרא הערה שבקדושה, הרוח די בקדושה. כשזה הולך לצד השני, מה שעומד כנגד הרוח די קדושה, שזה הרוח די קליפה, זה כל המחלוקות, כל הכעסים וההקפדות, שאנחנו הרבה פעמים מוצאים את עצמנו מקפידים אחד על השני, על חברים, על המשפחה, ואם האדם, אמרנו פעם, שאם אדם הסתדר עם המשפחה ועם החברים שלו, אז יש לו פתאום גבורות שהוא לא יודע איך להשתמש בהם, אז הוא יתחיל להקפיד על נתניהו. ואם נתניהו השבוע היה בסדר, אז להקפיד על אובמה. אם לא, על פוטין, לא, הוא כבר ימצא מישהו בכדור הארץ. מוציא מישהו שהמחלוקות, הכעסים, ההקפדות ילכו עליו. אבל בדרך כלל לא צריך להגיע עד לשם, זה הרבה יותר מזומן לנו. מכיוון שלפני הגאולה, כל הבירורים מאוד מתעצמים, לכן אנחנו רואים, לצערנו הרב, אנחנו רואים כמה מחלוקות יש בעם ישראל. כמעט אין שני אנשים שיכולים להסתדר אחד עם השני ביחד. זה שני יהודים זה כבר ארבע מחלוקות, ושלוש יהודים זה כבר סדרה עולה. כל זה למה? מכיוון שכתוב, הזוהר הקדוש אומר, שלפני הגאולה,
כל הבחינות יורדות לבוא לתיקון שלהם. אז יורדות גבורות לעולם. יורדות גבורות לעולם. אם אדם זוכה לקחת אותם למלחמה כנגד היצר הרע, זהו, זכה לתקן את זה. אבל מכיוון שלא תמיד זוכים, לכן זה הרבה פעמים הולך, זה הרבה פעמים הולך לכיוון של כעסים, קנאה, מחלוקות, שנאה, מריבות, יורים אחד בשני, דוקרים, כל אנחנו רואים, כולם רבים אחד עם השני. מה שאנחנו רואים שכל העולם עכשיו משתולל, זה היורדות גבורות להתברר. אז הם לא יודעים איך לברר אותם. אז צריך להגיד לכולם, מי שישמע, צריך להגיד לו, במקום ללכת להרביץ לשני, לראות בשני, לשים מטעני חבלה, תלך לשדה, תלך להתבודד, תיסע לרבנו, תצעק הרבה לשם, שהגבורות יזכו ללכת לצד הקדושה, לא לצד המחלוקות. זה נקרא הבירור של מדרגת הרוח. אחר כך עולים למעלה, עולים עוד מדרגה, וזה הבחינה של הנשמה. הנשמה, כתוב בספר עץ חיים של רבנו אריה הקדוש, משכן הנשמה זה במוח. פירוש הדבר שהערת הנשמה שבתוכנו זה הערת החוכמה. כל כוחות המחשבה, אדם, ברוך השם, אדם חושב, אדם יכול להבין דברים, ללמוד, ואנחנו רואים גם איך אדם יכול ליצור דברים ולהבין דבר מתוך דבר. כל עולם המחשבה שיש בתוכנו זה נקרא הערת הנשמה. כשאדם זוכה להערה גדולה, אז הוא יהיה חכם גדול. הערה קטנה, אז הוא יהיה חכם קטן. כי כל עם ישראל חכמים. כתוב את זה בהגדה של פסח. כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה כולה. כי עם ישראל זה עם החוכמה. מדוע עם ישראל באמת יש לו את החוכמה? כי הקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל, זה מתנה. זה אנחנו מברכים בבוקר, שלא עשה ניגוי. שנתן לנו הערה מיוחדת, עם הערה מיוחדת של הנשמה. כנגד הערת הנשמה, כמו שאמרנו, זה לעומת זה עשה אלוקים. יש את הנשמה דקדושה, ויש את הכוח התאומה שעומד כנגד הנשמה דקדושה. התיקון של הנשמה דקדושה, זה שאנחנו זוכים להתחבר עם דעת תורה. פירוש הדבר, ככל שאדם זוכה להתחיל להסתכל על עצמו, על החיים, על המציאות, על כל מה שעובר עלינו, יותר ויותר במשקפיים של התורה, זה נקרא תיקון הנשמה. כי תיקון הנשמה זה להסתכל על הדברים במשקפיים של התורה ושל האמונה. אבל גם בזה יש הרבה מאוד, הרבה מאוד מדרגות בבחינה הזאת, ועיקר התיקון זה שאנחנו זוכים להסתכל על המציאות שלנו, של החיים, של כל מה שקורה לנו, במשקפיים של הצדיק, של התורה והדעת של הצדיק. כי הצדיק הוא מגלה לנו יותר ויותר הלכה למעשה, וגם בעומק הדבר, הוא מגלה לנו בעומק הדבר, איך להתמודד נכון עם מה שאנחנו צריכים להתמודד. אף על פי שזה הכל קיים בתורה, ולת מילתא דלא רמיזה בתורה, הכוונה, אין דבר שלא רמוז בתורה, בחמישה חומשי תורה. עם כל זה, בתורה זה סתום הרבה פעמים. זה רק רמזים, בדרך של רמזים זה קיים בתורה. הצדיקים הם מגלים לנו, הם פותחים למעשה, ומגלים לנו את הרמזים האלה. ואז הם נותנים לנו עצות הלכה למעשה. איך נזכה להצליח בחיים, איך נזכה ללכת באמת בדרך נכונה. כי זה מאוד מבלבל. העולם הזה, רבנו אמר שהעולם הזה מתאה מאוד. יש פה בלבולים מאוד גדולים, ובקלות האדם יכול ללכת לדרכים לא נכונות. לכן, ככל שאנחנו זוכים יותר ללכת עם המשקפיים, עם המשקפיים של הצדיק, אז אנחנו זוכים יותר ויותר לתקן את המציאות שלנו. כי זה יש כלל גדול. רבנו גילה לנו, בפרט בתקופה שלנו, כמעט בלתי אפשרי לשנות את המציאות. אדם רוצה לשנות את המציאות, זה כמעט בלתי אפשרי. היום, פעם שמעתי מאחד הצדיקים, האדמור מפוריסוב, שאמר לפני שנים, הוא אמר, הקדוש ברוך הוא לקח את המלכות לידיים. מה הוא התכוון? היה הזמן שהמלכות לא הייתה אצל הקדוש ברוך הוא. הוא התכוון שעכשיו זה יותר בהתגליה. יותר רואים את זה. שאנחנו לא יכולים לעשות כלום. האדם יותר ויותר מוצא את עצמו במשך החיים שלו במצבים של חסר עונים. הוא לא יכול בעצם לפעול כנגד דברים שקורים. אומר רבנו, מה התיקון? אם כך, אם אנחנו לא יכולים, כי לפעמים כן, אבל בדרך הרבה מצבים אנחנו לא יכולים לעשות הרבה. אז אם כך, מה התיקון? אז רבנו אומר דבר מאוד עמוק. התיקון הוא רק משקפיים. רק ללכת לאופטיקאי ולעשות משקפיים חדשות. אם ברשת של אלפרין, אז כתוב שם, יש היום מבצע משקפיים חדשות. זה נקרא המשקפיים של רבי נחמן מברסלב. זה
תגישו לסוכנות אלפרין, תגידו להם שאתם עושים משקפיים של רבי לחלב ברסלב, מה הם יגידו לכם? $600, כרטיס טיסה עם לינה, עם מסעות פנים, באומן, אתם מקבלים שם את המשקפיים. זה המשקפיים שמקבלים בציון של רבנו. אז האדם מקבל את המשקפיים של רבנו, מתחיל לאט לאט ללמוד להסתכל על כל המציאות בדרך אחרת לגמרי. זה כל הצדיקים, במפרט רבנו לימדו אותנו את ההסתכלות של התורה ושל האמונה. ומה מיוחד בדרך של הצדיקים? שזה נקרא תורת חיים. מה הכוונה תורת חיים? תורה שמלמדת אותנו בתוך החיים שלנו. היא נכנסת לתוך ההתמודדות היומיומית שלנו. זה לא עכשיו שבא ללמד אותנו איזה רעיון מאוד יפה, נפלא, אמיתי, אבל זה נמצא למעלה. בסדר, כשאני שומע את זה, אני לומד פה איזה רעיון, זה מאוד יפה. אבל הצדיקים רצו ללמד אותנו תורת חיים. תורה שתרד לחיים, שתלמד אותנו ביומיום, בהתמודדויות היומיומיות שלנו, איך אנחנו מסתכלים על זה נכון, ואיך אנחנו מקבלים את הדבר הנכון, ואיך אנחנו מתמודדים בצורה נכונה. אז זה נקרא נשמה דקדושה. זה תיקון הנשמה בקדושה. לעומת זה, זה כל החוכמות וכל המדעים שהם מולידים כפירה בעולם. לא בהכרח שכל מדע מולד. אם אדם לומד לייזרים, איך לרפות אנשים, זה לא בהכרח כפירה. אלא יש חוכמות ויש מדעים בעולם שהם מולידים כפירה. מאיפה זה מתחיל? כל החוכמות וכל המדעים שמולידים כפירה בעולם, יש להם מקור ושורש. אחד, אתם יודעים איפה זה התחיל הכל? ביוון. הכל התחיל ביוון. זה הסוד של הפילוסופיה היוונית. כל ההתפתחות של כל התרבות המערבית, כל האוניברסיטאות, כל המקצועות, שמי שיפתח היום חוברת של האוניברסיטה, ימצא עשרות, אולי מאות מקצועות, כל השורש שלהם זה בחוכמת יוון הקדומה. זה התחיל לפני 2,300 שנה ביוון. אם נספיק בהמשך, גם נדבר קצת למה זה קרה, אז זה התחיל ביוון, הכל בעצם מונח על היסוד הזה, על הבסיס הזה. אז זה הכוח שבתומה כנגד הנשמה. אז אמרנו שיש שלוש כוחות, כנגד בקליפה, בתומה, אחד כנגד הנשמה, זה חוכמות יוון, כנגד הרוח, זה כל המחלוקות, כל השנאה, כל הגבורות, זה נקרא גבורות נפולות, שנפלו מהקדושה, שנפלו למלחמות העולם הזה, והנפש הבהמית שזה תאוות העולם הזה. כתוב, הזוהר הקדוש אומר, ויוון הייתה כלולה מכל השלוש בחינות האלה. לכן המלחמה של עם ישראל, ובפרט החשמונאים, כנגד יוון, למעשה זה היה מלחמה כוללת של הקדושה כנגד הטומאה. בשלושת הבחינות האלה, זה הייתה מלחמה כנגד יוון. רמז, יש רמז לדבר הזה, רמז לדבר, שהזוהר הקדוש בפרשת בראשית ובעוד כמה מקומות, הזוהר פותח פתח, צוהר, לחוכמה מאוד מאוד עמוקה, שכמעט עדיין לא גלויה לנו. לעתיד לבוא יותר ויותר תתגלה, אבל זה נקרא חוכמת האותיות. מה הכוונה חוכמת האותיות? אבל בלשון הקודש, בלשון שלנו, בשפה שלנו, אז כמו שאנחנו יודעים, יש כף בית אותיות ועוד חמש אותיות סופיות, אז האותיות, אומר הזוהר הקדוש, שבכל אות ואות נרמזים אין סוף תורות וסודות וחוכמות של בריאת העולם ושל התורה. בכל אות ואות. אבל התורה הזאת, אנחנו היום לומדים תורה, זה נקרא תורה של מילים. ופירוש הדבר, אדם קורא משפט, קורא איזה פרשה, קורא משנה, הלכה, ומבין מתוך זה איזושהי הבנה. אבל עדיין אנחנו לא לוקחים אות אחת, ומתחילים להיכנס לכל הסודות, לכל החוכמה שיש באות אחת. רבנו אמר, שכל התורה שגיליתי לכם, זה תורה של המילים שלי, את התורה של האותיות שלי, עוד לא התחלתי לגלות. יבוא משיח צדקנו, ותמלא הארץ דעה, ואז נתחיל ללמוד, אז אנחנו נראה, שניקח את האות א', אז יהיה קורס, באחד של המשיח יהיה קורס של בערך 100 שנה להתחיל ללמוד את הסודות של עוד א', אחר כך הרבה, עוד 100 שנה, כל עוד זה יהיה 100 שנה, זה רק התחלה. ויש אחר כך חלקי האותיות, אז זה אין סוף דברים יש בחוכמה הזאת ובתורה הזאת. גם זה התגלה לצדיקים, וגם שהתגלה לצדיקים זה עדיין, זה נקרא ניצוצות ביחס למה שהתגלה לעתיד לבוא. אחד הדברים זה שעל כל בחינה רוחנית
כל בחינה רוחנית, יש עוד שמרמזת על הבחינה הזאת. למשל, על הדוגמה שדיברנו עכשיו, נפש, רוח, נשמה. כתוב בספרים הקדושים, שעל כל אחד מהבחינות יש עוד שמרמזת עליה. לדוגמה, על העניין של הנשמה. אז אמרנו שהנשמה זה החוכמה. מה זה העוד שמרמזת על העניין של החוכמה? רש"י בפירוש על החומש אומר, אז ישיר משה, אז הוא שואל רש"י, מה זה היוד של ישיר? מה היה צריך להיות כתוב? אז שר משה, מה זה ישיר? רש"י אומר, יוד על שם החוכמה נאמר, על שם המחשבה נאמר. ככה אומר רש"י. האות יוד מרמזת על עניין החוכמה בכל מקום. לכן גם בשם הוויה, יוד קי וו קי, אז שם הוויה, שזה השם, זה נקרא השם הקדוש ביותר, אז המתחיל באות יוד. אז בשם הוויה, האות יוד מרמז על העניין של החוכמה. שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם בחוכמה. אז יוד מרמזת על החוכמה. בשם הוויה אנחנו גם מוצאים את האות שמרמזת על בחינת רוח. איזה אות זאת? לא אי. אלא יוד קי וו. הוו היא מרמזת על בחינת הרוח. כל הכוחות שבלב זה נרמז באות וו. לאחר מכן אנחנו כתוב, אומר הזוהר הקדוש, שיש אות שמרמזת כמה אותיות, בפרט שתי אותיות, אבל זה כמה אותיות. האותיות שמרמזות על העניין של הירידה שלנו לברר ולעשות תיקונים במקומות הנמוכים ביותר. העיקר האות שמרמזת על זה, זה נון סופית. למה נון סופית? או איך אנחנו יכולים לראות את הקשר? נון סופית יורדת מתחת לשורה. מה זה הירידה הזאת מתחת לשורה? רגליה יורדות מוות. הירידה של הנון סופית מתחת לשורה, זה מרמז על הבירורים, על הניסיונות שיש לאדם בעומק תאוות העולם הזה. זה הבירורים של הנפש הבהמית. לכן, יש שלוש אותיות. כנגד הנפש זה הנון סופית. כנגד הרוח זה וב, כנגד הנשמה זה יוד. עכשיו נראה דבר נפלא. איך זה יוצא? יוד, וב, נון, סופית, מה זה? בדיוק יוון. זה יוון. יוון, בזה נרמז, העניין של יוון, שהיא כנגד השלוש כוחות שבקדושה, כנגד השלוש כוחות שבקדושה, זה כנגד היוד, כנגד הוו, כנגד הנון. לכן יוון, אומר הזוהר הקדוש, היא כלולה מכל כוחות הטומאה. וזה נרמז נרמז בשלוש אותיות. ובאמת גם ביוון עצמה, הייתה, כתוב את זה הרבה בספרי ההיסטוריה, גם בספרי ההיסטוריה שלנו, מדרשי חז"ל, ויש כמה ספרים שחוברו מתוך המדרשים, ועוד כמה ספרים, על ספרי היסטוריה. אז כתוב שיוון הייתה מחולקת לשלוש מחוזות. ביוון היו שלוש מחוזות. והמחוז אחד היה נקרא אתונה, המחוז השני מקדוניה, והמחוז השלישי ספרטה. וכתוב בספרי היסטוריה שכל מחוז היה לו את הבחינה המיוחדת שלו. באתונה היו כל החכמים. כל החכמים היו באתונה, לכן הגמרא גם מביאה את המושג הזה שנקרא חכמי אתונה, סבי דבי אתונה, הסבים, הסקנים של אתונה, זה כוונה חכמי אתונה. מה הם היו מיוחדים חכמי אתונה? באתונה כל השורש של כל הפילוסופיה היוונית זה יצא מאתונה. כל המושג, אקדמיות, אוניברסיטאות, הכל זה משם. הפילוסופים הראשונים, היוונים, שעד היום לומדים אותם, זה אריסטו, אפלטון, סוקרטס, ובפרט שהכי שונאים אותו. הכי שונאים אותו, עד היום. תיכנסו לכל בית ספר, תשאלו, תגידו להם, יש איזה פילוסוף יווני שקוראים לו פיתגורס, אז ירצו לזרוק עליכם אבנים, או עליו. אז הוא עם המשולש הזה, המעצבן, לא? זה עושה איזה משוואה שכולם מסתבכים איתה. אז זה משולש פיתגורס. אז הוא היה פילוסוף יווני. אז הם היו בעיקר באתונה. אז באתונה זה היה כל העניין של חוכמת יוון. במוקדוניה זה היו כל המלחמות. כל הצבא היווני, כל הגבורות, זה היה ממוקדוניה. לכן המלך הראשון שלהם, ששלט על כל העולם, זה היה אלכסנדר מוקדון. אלכסנדר, למה קורא לו מוקדון? כי הוא בא ממוקדוניה. אז שם היה, כנגד הנשמה זה היה באתונה, כנגד הרוח זה היה במוקדוניה, וכנגד הנפש הבהמית זה היה בספרטה. ספרטה, מה זה היה ספרטה? ספרטה זה היה הערצת הגוף. שם הם היו מעריצים את הגוף. כל מי שרץ יותר מהר, קופץ יותר לגובה, זה היה האולימפיאדות, המשחקים, וגם זה היה בחינה אחת. הבחינה השנייה זה היה הערצה של יופי של הגוף. שם היה התחרויות של מלך היופי, מלכת היופי, זה הכל מספרטה מתחיל. הם הריצו את הגוף.
השלוש מחוזות האלה הם כנגד השלוש בחינות, היוד והבנון שדיברנו. לכן המלחמות של החשמונאים כנגד היוונים, זה בפנימיות שלהם ובעומק שלהם, זה לא היו מלחמות גשמיות, היו מלחמות בפועל, אבל השורש והמהות זה היה לתקן, בעם ישראל לתקן את הנפש רוח נשמה, וזה זכו לעשות החשמונאים. החשמונאים שהם היו צדיקים מאוד מאוד גדולים, חז"ל קוראים להם חסידי עליון, היו צדיקים מאוד גדולים, הם זכו למסור את הנפש על השלוש בחינות האלה. בגלל שהם זכו למסור את הנפש, הם זכו שכל הניסים האלה יעשו, שהקדוש ברוך הוא יעשה להם את כל הניסים. אבל אומרים חז"ל, שלא רק שהם זכו שיעשה להם ניסים כנגד היוונים במלחמות, אלא הם זכו למתנה הרבה הרבה יותר גדולה, שזה העניין של חנוכה. מה זה העניין של חנוכה? אז כתוב, הגמרא מספרת את הסיפור, איך זה קרה, אבל רבנו הרי הקדוש אומר, ובכל שנה ושנה, בשמונת ימי חנוכה, יורד אור עליון להילחם כנגד הקליפות. ככה לשון באחד הספרים, שנקרא בית מועד של רבנו הרי. וכל העניין של חנוכה זה התגלות אור עליון שנלחם כנגד הקליפות, כנגד השלוש קליפות, היוד והבנון, מה שעומד כנגד היוד והבנון. אז האור יורד באמת מיוד והבנון, מהנפש רוח נשמה דקדושה, ועוזר לנו להילחם כנגד התאומה שעומדת בצד השני. אבל יש בחינה מאוד מאוד מיוחדת ופרטית בחג חנוכה, שזה קצת צריך להבין מהי הבחינה המיוחדת והפרטית שבחג חנוכה. רבנו הרי הקדוש גילה, זה כבר מובא בזוהר, אבל רבנו הרי הקדוש מאוד הרחיב בזה, שעיקר המלחמה, עיקר ההערה של חג חנוכה נקראת הערת ההוד. יש 10 ספירות כידוע, חסד, חוכמה, בינה, דעת, חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות. העניין של חנוכה זה נקרא הערת ההוד. וכל כל העניין, כל העומק של עניין חנוכה, זה עניין של האור הזה שיורד הערת העוד ומתגלית בחנוכה, כפי שהיא לא מתגלית אף פעם בשנה. מסבירים תלמידי רבנו הרי, מה זה אומר לנו הלכה למעשה שיש הערת העוד. הערת העוד, רבנו הרי הקדוש אומר, כל הגאולה תלויה בתיקון המידה הזאת. בהתגלות מידת העוד תלויה כל הגאולה. ולכן, כל העבודה שלנו זה במידת ההוד, בפרט בדור שלנו, זה עבודה במידת ההוד, ועל זה אמר ירמיהו הנביא, שבחורבן בית המקדש, הוא אמר, ונהפך עליי הודי. הכוונה שמידת ההוד נפגעה מידת ההוד, ואנחנו עוסקים בתיקון מידת ההוד. עכשיו, ובחנוכה יורדת הערה מיוחדת במידת ההוד, ומתגלית לנו בחג הזה. עכשיו אנחנו צריכים להבין, הלכה למעשה, מה זה אומר. אנחנו שומעים את המושגים, אנחנו לא מבינים מה זה נקרא הערת ההוד, שצריכים לתקן אותה. כתוב הרבה שיש מצבים שהם נקראים המצבים של הנון הסופית של יוון. מה זה המצבים של הנון הסופית? תשימו לב, הנון הסופית יורדת מתחת לשורה. מה זה הירידה מתחת לשורה? הירידה מתחת לשורה זה הירידה של האדם היהודי למצבים מאוד מאוד קשים של הסתרת פנים. שאדם לא מרגיש חיבור, לא מרגיש קשר עם הקדוש ברוך הוא, עם התורה. וברגע שאדם לא מרגיש קשר וחיבור עם התורה ועם הקדוש ברוך הוא, מיד, זה לא לוקח זמן. זה פחות מאלפית השנייה, הוא מרגיש הרבה הרבה חיבור וקשר עם הצד השני. כי זה לעומת זה עשה אלוקים. אם אין קשר עם הקדוש ברוך הוא, מיד אדם מתחבר. זה לא עכשיו תהליך של התחברות. אין פה קשר, מיד יש קשר עם הצד השני. מדוע? כי יש כלל גדול. ברגע שאדם, אנחנו נמצאים במצב של הסתרת פנים מהקדוש ברוך הוא, לא מרגישים את האור של השם בתוכנו, לא מרגישים את האור של התורה בתוכנו, מיד יש מישהו שעומד בצד ומחכה עם פרוז'קטורים להעיר לנו אור אחר. וזה הסמך מב והחברים שלו. וכמה שהזוהר אומר, הווקת דילי, כל החבר'ה שלו, הם עומדים עם הרבה פרוז'קטורים, הם רוצים להעיר לנו אורות גדולים. יש אורות במסיבות, בסמים וכן הלאה, יש שם אורות גדולים, הם מיד מפתים אותנו לכל זה. הבירור הזה, זה נקרא הבירור של הנון הסופית, שהיא מתחת לשורה. כשאדם יהודי יורד בנון הסופית למטה, וזה נקרא
מי שיודע איך כותבים נון סופית, זה הולך ונהיה צר לקראת. בספר תורה, שכותבים על פי הלכות סתם, צריך לעשות את הנון סופית צרה, לקראת הסוף. אתם יודעים למה זה ככה צר? כי להתגלש מהר. לכן זה נקרא גלישה מהירה. בדור שלנו יש מושג שנקרא גלישה מהירה. מתגלשים על הרגל של הנון הסופית במהירות. אבל זה, באמת, זה הבירורים של הדור שלנו. זה נקרא עקבתא דמשיחא. שהעם ישראל יורד למציאות של הסתרת פנים, ואז מיד מתעורר כנגדנו כל מלחמות תאוות העולם הזה, ובדור שלנו, ברוך השם, אנחנו זוכים לזה בשפע, שזה נקרא סוד האתרים, וישמע הכנעני מלך ערד, כי בא ישראל דרך האתרים. מתחילים להיכנס לאתרים, לכל האתרים, ויש מיליונים של אתרים, אז מתחזקת מאוד מאוד המלחמה בתוך הנפש שלנו. הבן, הכוחות של תאוות העולם הזה, הן תוקפות אותנו בעוצמות מאוד מאוד גדולות. וצריך לדעת, להבין, מדוע הן תוקפות אותנו בעוצמות מאוד גדולות? בגלל ההסתרה. כשיש הסתרה מצד הקדוש ברוך הוא, מיד יש רשות ליצר הרע לתקוף אותנו בכל העוצמות שלו. כשאדם יש לו גילוי, אפילו אדם היה רגיל עשרות שנים לחיות בתאוות, הכי חזקות בעולם, ברגע שיש לו הערה, זה נקרא הערת פנים, מיד התאוות עוזבות את האדם. אז זוהר הקדוש אומר, כל התאוות עוזבות את האדם מיד ברגע שיש לו הערת פנים. לכן, הקושי הגדול הוא שאנחנו צריכים לעבור את המצב של ההסתרה הגדולה. עכשיו, בתוך המצב של ההסתרה הגדולה, כמו שאמרנו, וכולנו מכירים את זה ויודעים את זה, המלחמה הופכת להיות מלחמה מאוד מאוד עוצמתית. ואיפה המלחמה נמצאת? לא בחוץ. המלחמה בתוכנו. לכן רבי נתן חוזר הרבה פעמים ואומר, הגלות זה גלות הנפש. ואז כשאדם נמצא למטה, במקום הזה, מה יכול לעזור לאדם עכשיו במלחמה שלו? הוא בהסתרה. ועכשיו באים כל הסמך מן וחבריו, הם יראים לנו את כל הפיתויים ואת כל האורות של העולם הזה. מה יכול לעמוד כנגד כל הפיתויים של היצר הרע? ואנחנו יודעים, זה קשה מאוד. במקום הזה זה מאוד קשה. וזה סוד שגילה לנו רבנו אריה הקדוש. צריך להמשיך הערה שבקדושה אל המקום הזה. זה דרך הנון. הנון הסופית יורדת עד למטה למטה, ויש בחינה של יוון, יש בחינה של ירידה לצד הקליפה. אבל מכיוון שכל האותיות כולם קודש, כל האותיות בלשון שלנו ודאי זה אותיות קדושות, לכן יש נון סופית שהיא באה מצד הקדושה. והירידה של אור רוחני אל המקומות האלה הנמוכים, זה נקרא הערת ההוד. הערת אור ההוד, שנקרא אור ספירת ההוד, שיורד למטה למטה, ונותן לנו כוח, נותן לנו פתאום, אדם מרגיש לפעמים, מרגישים פתאום שיש לנו כוח ללחם כנגד היצרה. אדם מקבל במקום הכי חשוב, פתאום הוא מקבל איזה כוח ללחם כנגד היצרה. ברגע שאנחנו מרגישים כוח שבקדושה, מקבלים איזשהו כוח שבקדושה, שמזכיר לנו שאנחנו יהודים, שמזכיר לנו שאנחנו רוצים את הקדוש ברוך הוא. לפעמים, סיפר לי מישהו, לפני כמה ימים, היה באיזה מסיבה, הוא לא רק שהיה במסיבה, הוא גם היה בין המארגנים של המסיבה. אמר לי, זה היה אחד המסיבות הכי מיוחדות בהודו, 4 ימים, זה היה 4 ימים שהם רצו לעלות, למה 4 ימים? היום הראשון כנגד עולם העשייה, היום השני ליצירה, בריאה, והיום הרביעי רצו להגיע לעולם האצילות. על כל יום ויום היה סולם יעקב שבצד השני. על ידי כל מיני סוגים של כדורים, פטריות, אפשר לעלות ישר לעולמות. זה יקרא סולם שעולים לעולם האצילות דקליפה. שם, במקום הזה, סיפרנו את זה לפני הרבה זמן, אבל לפני כמה ימים נפגשנו, אז הוא הזכיר לי את הסיפור הזה. אז שמה, במקום הזה, ניגשה אליו פתאום איזה בחורה, שהוא היה מבין המארגנים של המסיבות, מסתכלת עליו, הוא אמר לי, זה היה איזה 2 לפנות בוקר, 2 בלילה, מסתכלת עליו ואומרת לו, אני יודעת מה התיקון שלך בעולם. הוא אומר, איפה היא הייתה? איפה אני הייתי? איפה המציאות הייתה? הוא אומר, הפלא הכי גדול, שבאותו רגע אני ידעתי שהולכת להגיד לי את האמת שלי. טוב, אז הוא מקשיב, עכשיו הוא יודע, הוא הולך לקבל עכשיו דיבורים של השחידה. היא אומרת לו, התיקון שלך בעולם זה להניח כל יום תפילין. הוא אומר, ברוך השם, מאז אני כל יום מניח תפילין, היום הוא גם לומד, ברוך השם. אז פתאום מתגלה במקום מאוד מאוד חשוך, מתגלית איזו הערה שבקדושה.
איזו הערה שעוזרת לנו במקום הזה. עוזרת לנו, וכל העניין שמתגלית ההערה הזאת, היא עוזרת לנו להתחיל לתפוס, אנחנו תופסים את הנון הסופית, את הרגל של הנון הסופית. אנחנו נמצאים למטה, מתחילים לטפס על הרגל של הנון הסופית כדי להגיע לשורה, כדי להגיע בעצם למקום הנכון. ההערה הזאת היא נקראת, זה מה שאומר רבנו אריה הקדוש, זה נקרא הערת ההוד, שיורדת עד למטה, יורדת עד למטה, ומאירה אותנו ומעוררת אותנו במקומות. וגם היא נותנת לנו, כוח. זה נקרא הגבורות שבקדושה. הערת ההוד שיורדת למטה, היא נותנת לנו כוח. לכן, אומר הזוהר הקדוש, שעיקר התיקון ברוחניות, בעולמות הרוחניים, שהיה בחנוכה זה תיקון ההוד. מה הכוונה היה תיקון ההוד? ברור שדבר שבזכות המלחמות של החשמונאים, הם זכו להמשיך את הערת ההוד לכל הדורות, זכו להמשיך את הערת ההוד עמוק עמוק בתוך הקליפות. ולכן אנחנו מקבלים, כל העניין של חנוכה זה לקבל דווקא במקומות ההסתרה, דווקא במקומות החושך, לקבל כוח רוחני להתחיל לטפס. זה העניין של, חנוכה. לכן, איך קראו לזה זה שניצח את המלחמות, היה שר צבא של החשמונאים, שר צבא של 10, 15, 50 אנשים לכל היותר. אבל איך קראו לו? אנחנו מכירים אותו, שמענו עליו על כל פנים. יהודה המכבי. החשמונאי, מתתיהו, הוא היה הבן של מתתיהו. אז מתתיהו מינה אותו להיות האחראי על המלחמה. אז מי היה השר צבא? יהודה. מה זה יהודה? שימו לב מה יש במילה יהודה. אמרנו סוד האותיות. ניקח את היוד, את האות הראשונה, נפריד את האות הראשונה ואת האות האחרונה מיהודה. מה נשאר לנו? הוד. הוד. אז היהודה תיקן, את מידת ההוד. ומה זה תיקון מידת ההוד? להמשיך הערה למטה למטה, למקומות של ההסתרה. איזה הערה? הערה של החוכמה. להמשיך הערה של חוכמה וכוח, והערה של חוכמה וכוח נרמזות בשתי אותיות אחרות. יוד, קי. יוד, קי. לכן ביהודה יש יוד, קי והוד. שזה היה עבודה, זה העבודה של יהודה. להמשיך את זה למטה. אבל, מכיוון שהדורות זוכים עוד לרדת עוד ועוד ועוד, החשמונאים התחילו לגלות את ההערה הזאת. אבל הצדיקים שבמשך הדורות, הם המשיכו להעיר לנו, את ההערה הזאת למקומות הכי נמוכים. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, והעבודה והרצון של כל הצדיקים בכל הדורות, מהאבות הקדושים ועד לדור שלנו, כל הצדיקים שהם עוסקים בתיקון כלל נשמות ישראל, עיקר רצונם ושאיפה שלהם הייתה לעזור לנשמות של הדור האחרון. כי הצדיקים ראו, ידעו ברוח הקודש, לאן אנחנו הולכים לרדת. תנאים אמרו, יבוא משיח שלא נהיה בניסיונות האלה. תנאים, שהיו צדיקים עצומים, הם אמרו שיבוא משיח ולא נהיה בניסיונות כאלה שיהיה לפני הגאולה. כל הצדיקים רצו לעזור לדורות האחרונים. לכן, העבודה של הצדיק הייתה, כמו שנראה תכף, כל הזמן להאיר, להמשיך אור לדורות האחרונים. העבודה שלנו זה ההתחברות עם הצדיקים האלה. על ידי שאנחנו זוכים להתחבר עם הצדיקים האלה, ההתחברות על ידי לימוד תורה, קיום העצות, אז על ידי זה אנחנו זוכים להמשיך אל סוף רגל הנון, אל המקומות הכי קשים, את ההערה של הצדיקים. ורק הצדיקים האלה יכולים להאיר למטה. רבנו גילה, זה כתוב פה בכתבי רבנו הארי, אבל רבנו קצת הרחיב על זה, שהצדיק הראשון שעסק מאוד בירידה ולעסוק בתיקון הדורות, זה היה רבי שמעון בר יוחאי. לכן, שרבי שמעון בר יוחאי, הוא כתב את הספר הזוהר הקדוש, אז הוא אמר, באי חיבורה איפקון מגלותה. אחר כך, היו עוד הרבה צדיקים, אבל היחידי הדורות, אחרי רבי שמעון בר יוחאי היה רבנו הארי, רבי יצחק לוריא, רבנו הארי. ואחר כך, רבנו, ומי שגילה את רבנו זה רבי נתן. עכשיו נתבונן רגע בשמות שלהם. שימו לב מה משותף לשמות של ארבעת הצדיקים האלה. רבי שמעון, מה האות האחרונה שלו? הנון הסופית. כי רבי שמעון התחיל לגלות את האור של סודות התורה והפנימיות, שזה מאיר, דווקא זה מה שמאיר בה. זה הנון של רבי שמעון בר יוחאי, שהוא הראשון שהתחיל לגלות את ההערה למטה למטה, וכשיצא לה, שהזוהר הקדוש, אחרי שחיברו את הזוהר הקדוש, אמר רבי שמעון, באי חיבורה
בחיבור הזה, כוונה בספר הזוהר, איפקון מגלותה, יצאו מהגלות בכוח של הזוהר הקדוש. מדוע אמר זה רבי שמעון? כי רבי שמעון ידע שבכוח ההתגלות, שעניין של הזוהר הקדוש, זה לא רק ללמוד את חוכמות התורה, אלא זה ללמוד את חוכמות התורה ולגלות אור רוחני למטה למטה, בסוד הגלות האחרונה. לכן, השם של רבי שמעון מסתיים בנון. לאחר מכן היה את רבי יצחק לוריה, זה רבנו הארי הקדוש, שגם השם שלו מסתיים באות שיורדת מתחת לשורה. כי הוא המשיך לגלות את סודות הזוהר הקדוש, והארי הקדוש כבר אמר שכל מה שהוא מגלה זה הכל התחלת מלחמות משיח בן יוסף. מלחמות משיח בן יוסף זה מלחמות ברוחניות. זה לגלות תורה ועצות ודעת שיעזרו למטה למטה, לנשמות שנמצאות למטה למטה. ורבנו גילה, הוא אמר, שהוא הצדיק האחרון שיגלה את התורה הזאת, לא שלא יהיו עוד צדיקים. ודאי שיש אחרי רבנו עוד הרבה הרבה צדיקים. כל עם ישראל צדיקים, כולם צדיקים. הכוונה, צדיקים שמגלים לנו בכלליות, אז זה היה האחרון שבכלליות עם ישראל, אז אנחנו רואים שגם בשם של רבנו יש את הנון סופית, ורבנו אמר שהוא לבד לא היה יכול לגלות, כי הוא הוריד את זה, את התורה ממקום מאוד גבוה, בעיקר מי שמגלה את רבנו זה רבי נתן, גם בנון סופית. לכל הצדיקים זה בסוד הנון הסופית. ועיקר הדבר, עיקר העניין הלכה למעשה זה, שהעצות והדעת שלהם, הם נותנים לנו את האפשרות, הם פותחים לנו למעשה את הפתח, את היכולת, להתמודד למטה למטה, במקומות הכי נמוכים. אנחנו התגלצנו בנון של יוון עד למטה. כל אחד הלך לאזורים שלו של יוון, הלך לאזורים אחרים. עכשיו שכבר אנחנו נמצאים למטה, וזה כמו שהזכרנו בעבר, שחזל גילו לנו שזה גזירת הבריאה, לגזירה של הקדוש ברוך הוא, שהדור שלנו ירד את כל הירידות האלה, ויעבור עליו את כל המעברים האלה, אבל על ידי ההתחברות, על ידי שאנחנו זוכים להתחבר עם הצדיקים בכלל, ובפרט עם רבנו, מה אנחנו זוכים? לגלות חיות, לגלות אור ועצות ודעת, איך אנחנו עכשיו זוכים לעלות. והרבנו גילה לנו שמי שירד וזכה לעלות, מעלתו הרבה הרבה יותר גדולה ממי שלא ירד. כי כשאדם שהוא יורד למקומות האלה והוא זוכה לעלות משם, אז באמת מתגלה שזה היה שליחות מיוחדת שהקדוש ברוך הוא שלח אותו למקומות האלה. מדוע? כי למטה, בסוף הנון, שזה נקרא הקוויים, יש שם הרבה הרבה יהלומים. יהלומים יקרים מאוד, שנקראים ניצוצות קדושה. זה אדרבה, זה השגות ומדרגות מאוד מאוד גבוהות, שירדו בבריאת העולם, הם ירדו למטה, והדור שלנו צריך לעלות ולתקן את זה. לכן הקדוש ברוך הוא הוריד אותנו למקום הזה. כי אנחנו לא אשמים בזה שיש עכשיו בערך חצי מיליארד אתרים באינטרנט. אנחנו לא פיתחנו את האתרים האלה. זה הכל יורד משמיים כדי להביא אותנו למלחמות ולהתמודדות הזאת. אבל על ידי הכוח של הצדיקים אנחנו יכולים לעלות. אבל הצדיקים מגלים לנו דעת, הם מגלים לנו עצות במקומות האלה. אחד הנקודות החשובות שזה הרבה מאוד תיקון במידת הרוד, שזה עכשיו אנחנו מקבלים בחנוכה, זה הרת חנוכה. אחת הבעיות הגדולות כשאדם יורד למטה, זה נקרא לנוקבה דתאום הרבה. נוקבה דתאום הרבה, הזוהר הקדוש אומר, זה הירידה לעומק התאוות של העולם הזה. אחת הבעיות הגדולות שאדם יורד למקום הזה, זה שאדם מאבד את כוחות הנפש שלו. אין לו כוחות נפש, הוא כבר לא יכול להילחם, הוא לא יכול להתמודד. לכל יהודי יש הרבה כוחות, אבל כשאדם יורד למקומות האלה, אדם מאבד את הכוחות שלו. כשאדם מאבד את הכוחות שלו, הוא כבר לא יכול לעלות, גם הוא יודע. הוא אומר, כן, זה האמת, פה זה האמת, אני רוצה ללכת בדרך הזאת, אבל אדם מרגיש, אין לי כוחות. ובדור שלנו אנחנו רואים כמה זה מצוי, שאדם מרגיש, אין לו כוחות להילחם את המלחמה. כמה אנשים אומרים, אם היו שואלים אותי, אני רוצה כל היום רק לשבת, ללמוד תורה, להתפלל, להיות הצדיק הכי גדול. הלכה למעשה, אנחנו רואים הרבה פעמים, אבל הבן אדם אומר, אבל אני לא יכול. אני רוצה את זה, אבל אני לא יכול. ורבנו גילה לנו פה נקודה מאוד מאוד עמוקה. הגבורות לעולם, הגבורות, זה הכוח בנפש של האדם, לעולם לא הולכות לאיבוד לגמרי. אין כזה דבר
שתמיד נשאר ניצוץ של גבורה בנפש האדם. כדי לחיות צריך את הניצוץ הזה. אז תמיד ניצוץ של גבורה נשאר בתוך הנפש שלנו. אנחנו צריכים לחזק את זה, להאיר את זה, להעצים את הניצוץ הזה, עד שנזכה שהוא יתחזק בתוכנו, ואז נוכל גם לעשות הלכה למעשה דברים. והרבנו גילה לנו סוד מאוד גדול. מה נעשה כדי לחזק את הכוח הזה של הגבורה בתוכנו? וזה נקרא להמשיך את הערת העוד אל המקום הזה שבו אנחנו נמצאים. והרבנו אמר, באותו מצבים, באותם מקומות, שאתה לא יכול לפעול, אתה לא יכול לעשות, אתה באמת אנוס. אין לך את הכוחות לעשות, ויש מציאות כזאת. בדור שלנו אנחנו רואים, עד רבה, צריך לחפש את מי שאין לו את המציאות הזאת. כמעט לכל אחד יש את המציאות הזאת. הרבנו גילה לנו סוד מאוד גדול בדבר הזה. תתחזק ברצונות. ברצונות טובים. מה זה רצונות טובים? רצונות טובים זה, אתה הכי פשוט, תגיד לקדוש ברוך הוא, אני רוצה לעבוד אותך. אני רוצה ללמוד תורה, אני רוצה להיות צדיק, אני רוצה לשמור את העיניים, אני רוצה לשמור את הקדושה. תגיד לקדוש ברוך הוא, אתה לא יכול. אתה גם לא משקר, אתה אומר, אני לא יכול, אבל אני רוצה. יש כזה דבר, אני לא יכול, אבל אני רוצה. אומר רבנו, רבנו גילה לנו פה נקודה מאוד מאוד עמוקה בדבר הזה. כשאדם מגלה, כל יום צריך לגלות, לפחות פעם אחת, כמה שיותר יותר טוב, כשאדם אומר את זה לקדוש ברוך הוא, אני רוצה להיות צדיק, אני רוצה לעבוד אותך. עצם העובדה שאדם אומר את הדיבור הזה, מה זה עושה? הרבנו גילה לנו פה סוד מאוד עמוק. זה מחזק ובונה בתוכנו לאט לאט את הכוח של הגבורה. עצם הדיבור, עצם העובדה שאדם אומר לקדוש ברוך הוא, אני רוצה לעבוד אותך, עכשיו עוד לא יכול לעבוד. אבל אם אתה תהיה עקשן וכל יום תגיד את זה לקדוש ברוך הוא, הדיבור עצמו הוא מוליד, הוא מוליד, הוא מוליד ומתחיל להאיר את הגבורות בתוכנו, יעבור זמן, יכול להיות חצי שנה, זה יכול להיות שנה, זה יכול להיות 5 שנים, אבל אומר רבי נתן מליקוטי הלכות, רק מהדיבור הזה, שאדם ילך עם הדיבור הזה, בוודאי ובוודאי הוא יחזור לעצמו ולכל הכוחות שלו, ולא רק שהוא יחזור, יותר ממה שהיה קודם לכן. כי זה סוד מאוד גדול, וזה הסוד של הערת נר חנוכה, שיורד ומאיר מתחת ל10 טפחים. כי אנחנו מאירים את הנר של חנוכה במקומות מאוד מאוד נמוכים. יתר על כן, כתוב בספרים הקדושים דבר נורא, והרבה ספרים מביאים את זה. בשעה שאדם יורד למקומות האלה, אז אמרנו שהצדיק מאיר את הנון הסופית של הצדיק, של רבי שמעון, של רבי נחמן, של רבי נתן, של רבי יצחק, מאיר את זה שם. אז כתוב בספרים, בהרבה ספרים זה כתוב, כדי להאיר לנשמות שנפלו למטה למטה, לא מספיק להאיר אור רגיל שבקדושה, אלא צריך להמשיך מצד סוד האור הגנוז. לכן, מי שנפל למטה, ועכשיו בזכות הבכוח של העצות והדעת של הצדיקים, אנחנו מתחילים לעלות, אנחנו נזכה לא להערה רגילה, אלא להערת האור הגנוז. וזה סוד מאוד גדול. אף על פי שאנחנו בחושך מאוד גדול, עם כל זה, כשזה יתגלה לנו, יתגלה לנו האור הגנוז. והדבר הראשון שמגלים את זה, העצה הראשונה, זה פשוט ללכת כל יום עם דיבורים של רצונות. לא לעזוב את הנקודה, לא משנה כרגע איפה אתה נמצא בעולם המעשה. אפילו אם אתה הכי הכי גמור בעולם המעשה. תלך עם דיבורים של רצונות, מדוע? כי זה מוליד את הכוח בתוכנו להתחיל לעלות ולטפס. וזה נקרא סוד הערת ההוד. הערת ההוד שיורדת למטה. אז שתי עצות, הלכה למעשה זה, אחת זה, העצה הראשונה היא הכללית ביותר, כי ממנה נובעים כל העצות, זה נקרא התקשרות עם הצדיק. עצם העובדה שאנחנו מתחברים עם הצדיקים, ומתקשרים עם הצדיקים האלה, שהם יש להם את הכוח להאיר לנו, זה התיקון הראשון. כי ברגע שאדם אומר, הרי אני מקשר את עצמי עם כל הצדיקים, ובפרט עם רבנו וכן הלאה, המדליק נר לצדיק, נוסע לרבנו, נוסע לרבי שמעון, ליוסף הצדיק, עצם הנסיעה, עצם ההתחברות וההתקשרות כבר נותן לנו כוח. זה העצה הראשונה. העצה השנייה זה, כמו שאמרנו, העניין של הרצונות. והעצה של הרצונות זה עצה מאוד פשוטה. לא משנה מה עובר עליך. אתה תגיד לשם, אני רוצה אותך. אתה הולך עכשיו לחס ושלום, למקום הכי, הכי, הכי שיגוני בעולם. אתה הולך עכשיו למסיבה, שאתה יודע הולך להיות שם המסיבה הכי משוגעת בעולם. תלך למסיבה, תגיד לשם, אף על פי שאני הולך למסיבה, אני רוצה אותך. רק אין לי כוחות, היצרה שלי גדול ממני, אז אני הולך למסיבה. אני הולך למסיבה ואני רוצה אותך. הלבא שהייתי יכול ללכת אליך ולא ללכת למסיבה. אז, ולא להתבייש להגיד את זה. אפילו אם אדם יורד,
כאלה תפילות עוד לא היה מבריאת העולם. שאנשים שולחים לקחת עכשיו, הולכים לאיזה מסיבה, הולכים לקחת איזה סם, לטפס לעולם האצילות, קליפה, זה להגיד שמה שאתה רוצה את הקדוש ברוך הוא, זה כאלה תפילות עוד לא היו. אז סיפרנו שפעם היה לנו איזה ידיד בקריאת ספר, אז היה בעבר שלו משתמש בסמים, וברוך השם יצא מזה, הקים בית, ארבעה ילדים, ופעם אחת זה חזר, כדרך, כטבע הדברים. אז הוא בא אליי בשברון לב גדול מאוד, והוא אמר לי, מה אני אעשה? פתאום זה תופס אותי, שום דבר לא יעזור. אני נוסע לקנות. אמרתי לו, איפה אתה קונה את זה? אז אמר לי, בלוד. אז שאלתי אותו, כמה זמן לוקח לך להגיע מקריאת ספר עד לוד? אמר לי, בערך 45 דקות. אמרתי לו, תראה, התקרבת לברסלב, התחלת לעשות התבודדות, אם זה קרה, תעשה את הכל שזה לא יקרה. קרה, ההתבודדות שלך זה מקריאת ספר עד לוד. אז הוא הסתכל עליי ככה, אמר לי, תגיד, אתה השתגעת? אני נוסע לקנות סמים, אני אעשה התבודדות? אמרתי לו, כן, איך? אמרתי לו, קודם כל אני רוצה להרגיע אותך, הקדוש ברוך הוא יודע שאתה נוסע לשם. גם אם לא תגיד לו יודע כמו שאתה נוסע לשם. ודבר נוסף, אמרתי לו, תעשה את כל הנסיעה עכשיו להתבודדות ודיבור עם השם. ספר לשם מה עובר עליך ואיזה יצרה יש לך. וכל פרט ופרט ספר לו בדרך. אז הוא כבר, בפעם הראשונה הוא חשב שהשתגעתי. אז הוא רצה לעקוץ אותי, הוא אמר לי, תשמע, אני מגיע לשם, לפעמים יש את הבולשת, לספר את זה לקדוש ברוך הוא? אמרתי לו, אבל אין לי לספר לו, זה הכי חשוב. ספר לו איפה הבולשת עומדת, שזה סכנה, שיציל אותך מהבולשת. גם מהסוחר וגם מהסמים, אבל גם מהבולשת. אחרי כמה פעמים שהוא עשה את זה, הוא עשה את זה כי לא הייתה לו ברירה, לא שהוא רצה, הוא לא האמין לי, פשוט לא הייתה לו ברירה, לא היה לו שום עצה. אז הוא אמר, טוב, לפחות היום הזה אני מגבל חוגר, לא יכול לעשות התבודדות, לפחות אני אעשה את זה בדרך. אחרי כמה ימים הוא בא ואמר לי, אחרי כמה פעמים, אמר לי, אתה יודע, ברוך השם, הרבה יותר, יש לי יותר כוח להתמודד. אמרתי לו, בוא אני אספר לך למה. אמרתי לו, תראה, היצר הרע מפיל את האדם היהודי, אתה יודע מה הוא רוצה מהאדם היהודי? רבנו אומר את זה בחיים מוהר"ן. עבירות, אפשר לעשות תשובה על עבירות, אדם עושה תשובה, מתחרט, מיד מוכלים לו. מה היצר הרע רוצה? היצר הרע רוצה שאדם יהיה בעצבות ובדיכאונות. עכשיו מה הוא עושה? הוא שלח אותך ללוד, לקנות, שהוא ציפה, מה, איך תחזור משם? הכי מדוכא בעולם. מה עשיתי לאשתי, לילדים שלי, איך קרה? אמרתי, לא, אתה יודע איזה, מה עשית? הפכת את כל נסיעה שהוא מכריח אותך ללכת, הפכת לתפילה ולהתבודדות. היצר הרע עשה חשבון, הוא אומר, לא שווה לי לשלוח את היהודי הזה ללוד. אני שולח יהודי, אני עוזר לו עכשיו לעשות תפילה בהתבודדות, שישב בבית, אני לא צריך אותו עכשיו. אני צריך יהודי מדוכא הולך ללוד, לא יהודי שעכשיו הולך בהתבודדות ומתחזק ומגלה כאלה כיסופים לקדוש ברוך הוא. אז היצר הרע אמר לו, אני לא מסכים שאתה, אתה יותר לא משתמש בסביב, זהו. זה לא לזה התכוונתי, לא לזאת הייתה כוונתי. אני רציתי אדם שבור, רציתי בן אדם שיהיה עצוב, מדוכא, זה החלק שלי. אני רואה אתה מתחזק בתפילות, בשמחה, בשביל זה אני שולח אותך ללוד, יותר טוב שתשב בבית. אז מאז הוא יושב בבית, ברוך השם. אז זה, לקחת את הנקודה הזאת שרבנו גילה, הרצונות והדיבור עם השם, זה דבר פלאי. שזה מה שרבנו גילה, שאם איפה שנדבר עם השם, זה נקרא הערת ההוד. הערת ההוד יורדת עד למקומות הכי חשוכים, ונותנת לנו כוח בזכות הדיבור והרצונות עם הגילוי רצונות. זה נקודה השנייה. הנקודה השלישית, כתוב הרבה בספרים שתיקון מידת ההוד, מה זה תיקון מידת ההוד? זה כתוב בתהילים. טוב להודות לשם ולזמר לשמך העליון. להתחיל להתרגל, ללכת בדרך שנקראת להודות לקדוש ברוך הוא. כל דבר טוב שיש לבן אדם, תגיד תודה. ברוך השם, יש לך בכלל, יש איפה לישון, יש אנשים שגרים ברחובות. יש לך בית, תגיד לקדוש ברוך הוא תודה. קיבלת ארוחה טובה. כל דבר, להתחיל לחבר את הדברים הטובים שקורים לנו, להתחיל לחבר את זה עם הקדוש ברוך הוא, להגיד לקדוש ברוך הוא תודה. דבר נוסף זה, אחרי כמה דבר שמתרגלים בזה, צריך להתחיל להתרגל, להגיד לקדוש ברוך הוא תודה, גם על הדברים הלא נעימים שקורים לנו. כי גם הם לטובה. זה הכל לטובה. אז להתחיל להגיד לקדוש ברוך הוא תודה, והשלמות של התודה, שזה עבודה של שנים, אבל השלמות של התודה זה, טוב להודות לשם ולזמר לשמך העליון. שאדם כבר יכול לשיר שירים לכבוד השם. אדם שר שירי שבת, אדם שר כל מיני שירים דקדושה. אז הניגונים והשירים, שהם
מתוך באים מתוך התחברות עם הקדוש ברוך הוא, זה נקרא שלמות העבודה של ההודעה. לכן אומר דוד המלך, נזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לשם ולזמר לשמך העליון. להגיע מלהודות לשם ולזמר לשמך העליון. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, דבר נפלא מאוד. כשאדם נמצא בחושך, בחושכים הכי גדולים, זה אמרנו, זה הנון של יוון, שם למטה, אם הוא זוכה ללכת בדרך התודה, להגיד לקדוש ברוך הוא תודה, איפה אני עכשיו נמצא? אני נמצא, בור החומר חפר אבון, השם תודה שהבאת אותי למקום הזה, אתה רוצה שאני אלמד משהו מהמקום הזה, אתה מחנך אותי, אתה מלמד אותי מהמקום הזה, תודה לך. זה אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, התודה שאדם מודה לקדוש ברוך הוא, כשאדם מזמר לקדוש ברוך הוא מהמקומות האלה, זה ממשיך אור מאוד גדול של ספירת ההוד בנון של רבנו, בנון של רבי שמעון, בנון של רבי נתן, ומאיר לנו אור גדול מאוד בתוך ההסתרה שאנחנו נמצאים. אז זה ההצעה השלישית. ההצעה השלישית זה טוב להודות לשם ולזמר לשמך העליון. ללכת עם, להגיד תודה לקדוש ברוך הוא, והעבודה של התודה, זה לא רק שאנחנו אומרים תודה, זה לאט לאט ללמוד. זה, יש תורה שלמה, התבוננות שלמה, שאנחנו לומדים להתבונן בעניין הזה של ההודעה. שאנחנו מבינים לאט לאט, שאדם יותר ויותר מבין שבאמת הכל לטובה. שבאמת כל דבר ודבר שקורה בעולמנו, בין אם זה נעים, בין אם זה לא נעים, בין אם זה עלייה, בין אם זה ירידה, באמת זה לטובתנו הנצחית. לפעמים קורה דבר שפה בעולם הזה זה נראה לא טוב. אבל הלא טוב הזה יוליד טוב גדול מאוד. שאנחנו עוד, אפילו אם אנחנו עדיין לא רואים את זה, אנחנו צריכים להאמין בזה. עצם העובדה שאנחנו נדע, נזכה להגיד תודה, גם על הדברים הטובים וגם על הדברים הלא נעימים שקורים לנו, זה מה שכתוב, כל מה שהשם עושה הכל לטובה. כל מה דוד אמר לתו אביד. כשנזכה להגיע לדעת הזאת, זה עצמו, זה אומר רבי נתן. זה האור של ספירת האות שיורדת למקומות הכי חשוכים ומאירים את הנשמות במקומות האלה. אז זה השלוש עבודות שנקראים בלמטה שהתגלצנו. לכן כל החברות של ההייטק עכשיו, השורש שלהם, בכל מקום יש סיסמאות, יש מושגים, יש דפוסי מחשבה. כל הדפוסי, היסוד של כל דפוסי המחשבה של ההייטק זה הסוד שנקרא גלישה מהירה. לכן יש להם עניין לפתח, או כל פעם הם עושים דור יותר מתקדם. מה העניין של גלישה מהירה? הסמך מהם אמר לקדוש ברוך הוא, אני רוצה שתגלה אור כזה בעולם שלא יהיה ביטול תומה. שלא אדם יצטרך להתחבר פה עם המחשב, ייקח לו 20 שניות. 20 שניות, מה הוא יעשה ב-20 שניות עד שהאתרים נפתחים? זה ביטול תומה. אני מבקש, תגלה אור כזה בעולם שהגלישה תהיה מהירה, שזה ילך הרבה יותר מהר. היום מבטיחים לנו שבשנה הבאה זה יהיה פחות משנייה. אז כל מי שקצת היה מוטרד מזה, ברוך השם, הגלישות הולכות להיות מאוד מאוד מהירות. זה יהיה פחות משנייה, בדרך אגב, גם שכללו את זה, עכשיו זה במגע. תדעו לכם שהמגע זה גם כן איזה, זה כבר לא מתקדם. אנחנו מקווים בעזרת השם, הדור הבא זה יהיה בדיבור. האדם יתפוס את הפלאפון, יגיד, היכל התאומה מספר זה וזה. זהו, בתוך פחות משנייה אתה כבר תהיה שם. כן, זה התחיל, אבל זה עדיין לא, אנחנו לא מסתפקים בזה, אנחנו רוצים הרבה יותר מהר. הגלישות מהירות. הדור שאחרי זה, זה אדם יסתכל על האייפון, יחשוב, הוא כבר יהיה במקום הזה. אבל כל זה, זה השר וחמם, יושבים שם, מתייעצים, פותחים את האתרים עד אין ספור, אבל אדם שזוכה להתחבר עם הצדיק, אומר, הרי אני מקשה את עצמי, מה הוא זוכה? שיפתח מיליארדים של אתרים. כשהרגע שאדם מקושר עם הצדיק, מה הוא עושה? מה הצדיק עושה? לית אתר פנוי מיני. כל אתר שנגיע, נתחבר עם הקדוש ברוך הוא. זה הסוד של הצדיק, שיכול לגלות לנו את האור האלוקי ואת ההתחברות עם השם בכל מקום, בכל מקום שנהיה. אז לכן היסוד והשורש של כל הירידה הזה, הרי אני מקשר את עצמי, ההתחברות עם הצדיקים. בדרך אגב, כל הבחינות האלה, לפי האמת, הכל נמצא בכוונות של נר חנוכה. לא, זה לא כבורט, כאיזה רעיון יפה,
אלא לפי האמת, כל מה שדיברנו, זה הכל הכל נמצא בסודות ובכוונות של חנוכה. לכן, אחת הכוונות הכי חשובות בהדלקת נר חנוכה, זה נקרא להדליק, מכוונים את זה, כשאומרים את הברכה. ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, שקידשנו בתורה וציוונו להדליק נר חנוכה. ראשי תיבות להדליק נר חנוכה, נחל. זה שם קדוש. רבנו ארי כותב, בשאר הכוונות, זה שם קדוש, לכוון שם קדוש נחל. מישהו שאל, שם קדוש, מה זה אומר? מה המשמעות של זה? אומר הזוהר הקדוש, כל נחל זה נחל נובע מקור חוכמה. אז אנחנו פה, אנחנו ברוך השם יודעים מה זה הנחל. זה נחל נובע מקור חוכמה. ראשי תיבות, רבי נחמן מברסלב, מאומן, הרי אני מקשר את עצמי, וההתקשרות וההתחברות שלנו עם רבנו, זה יאיר את כל הנרות, את כל הנרות שיש בכל המקומות. בעזרת השם, עוד מעט אנחנו נראה איך שכל המסיבות, זה הכל יהיה ריקודים של רבנו. זה הבית לרשביעי, מגלה שבמקום זה, במקום לקחת איזה פטריה, לעוף לאיזה עולם, אפשר לעשות את זה בלי זה. אפשר לעשות את הריקודים של הקפצן השביעי, זה סוד משיח בן דוד, זה הסוד של רבנו בעצמו. בעזרת השם, הכל הכל יתהפך לשמחה, לריקודים וניגונים בקדושה. כן, זה באמת, 60 שניות, הנה רק 60 שניות, לחזק את הנקודה הזאת, אנחנו רוצים להגיד שברוך השם, ברוך השם, רואים בכל מקום ומקום, האור של רבנו הולך ומתגלה בצורה מאוד מאוד לא טבעית, מאוד מאוד לא טבעית. אני רוצה לספר משפט אחד, השבוע זכינו להיות בדימונה, פתחו שם מקום, אז אני מכיר את המקום טוב, הייתי שם בעבר, לפני 4-5 שנים, אולי היה איזה שתי חסידי ברסלב בדימונה, אולי, זה גם כן בספק. כי הם עוד לא החליטו אם הם ברסלב או לא, לכן זה הספק. הם לא ידעו, כן, לא. ברוך השם, הגענו השבוע לדימונה, היו בשיעור למעלה מ-80 אנשים מדימונה. ראיתי את זה, אמרתי, זה מהפכה, העולם מתאפר, דימונה, מאיפה מצאתם 80 חסידי ברסלב פה באזור הזה? אז הסיפור לי שם, החבר'ה שנמצאים שם, גם אנחנו לא יודעים איך, כל יום עוד אחד נולד. פתאום עוד אחד בא, שואל, מתקרב. ברוך השם, יש התעוררות ויש צמאון מאוד גדול. אנחנו צריכים להאיר את זה. צריך לדעת כל הלבבות פתוחים, ממש כפשוטו, לקחת את הדיסקים, לעסוק בהפצה, אפשר, כל קופסה זה 100 שקל, אפשר לקחת כמה ביחד אם זה הרבה. ומי שקשה לו, יכול גם לתת, כמדומני שהזכרנו את זה בשבוע שעבר, רוצים לחזק את זה. אחד מהבכירים בשירות בתי הסוהר, היינו אותו ביחד באומן בשבוע שעבר, והוא אמר לנו, תארגנו לי אלפי דיסקים, הוא רוצה ללכת להפיץ אלפים של דיסקים בבתי הסוהר, בכל האגפים התורניים. יש 27 אגפים תורניים בבתי הסוהר. מה? לכל אחד יש חברים שם היום. גם אפילו לנתניהו יש שם חברים. זה כבר לא יוצא דופן, תמיר, זה כבר לא... פעם זה היה, אתה יודע, חידוש. היום זה כבר לא חידוש. ברוך השם. ודרך אגב, יש שם התחזקות נפלאה מאוד בבתי סוהר. היינו שם כמה פעמים. הייתי במקום, ברימונים, זה ליד רעננה. הגעתי לשם, באגף התורני, יש שם 100 חבר'ה. אי אפשר לתאר, הרגשתי כאילו הגעתי לישיבה בירושלים. כל היום יושבים ולומדים תורה במקום הזה. שם זה בכלל צדיקים, אם צריך ברכות, יש שם את... אפשר לרב של רימונים, לבקש שיכניס זה, פתקים לרימונים. אז יש, אז זה דבר מאוד גדול. לכן מי שקשה לו לעסוק בהפצה בפועל, שייתן עבור הבתי, עבור הזה, אנחנו מארגנים בעזרת השם. מארגנים בערך 2,500 דיסקים לשלוח. אז מי שרוצה להשתתף בזה, יכול לעזור, ומי שיכול ורוצה לקחת, אדרבה, שלקחת ולתת, תיתנו דיסקים, אל תפרדו, אתם לא, אי אפשר לדעת, זה, ברוך השם, זה פועל ועושה מהפכות. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יאיר את האור של חנוכה, האור של רבנו הקדוש, ונזכה לרחמים וחסדים.